שלום לכולם. האובייקט הזה בפני עצמו, זוג הכוכבים, הוא לא היה מעניין כל כך בפני עצמו אם לא היה לו השלכות להרבה עצמים אחרים, וזאת המטרה שלי, להעלות שאלות פתוחות ולקשור את זה להרבה עצמים אחרים. אז כרגיל בסוף אני אשמח לענות על שאלות. אני מניח שלמרבית השאלות לא יהיו לי תשובות, כי אם יהיו לי תשובות לכל השאלות בכלל לא הייתי עוסק בזה. אז נתחיל. אז יש לי פה נתונים בסיסיים. זה זוג כוכבים עם זמן מחזור של 5.5 שנים, את זה אנחנו יודעים היטב. שאר הפרמטרים הם לא כל כך ברורים. המסה הראשוני בשבילי זה הכוכב הכבד, המשני זה הכוכב הקל. הכוכב הראשוני, מרבית האנשים טוענים שהוא סביבות 100-120 מסות שמש, לדעתי הוא 200 מסות שמש, ולפני 200 שנה הוא היה 250 מסות שמש, אני אגיע לזה בהמשך. הכוכב המשני היותר קל למרבית האנשים הוא 30 מסות שמש, לדעתי הוא הרבה יותר כבד. מה המרחק המקסימלי בין שני הכוכבים? שני הכוכבים מסתובבים אחד סביב השני. המרחק המקסימלי הוא 32 יחידות אסטרונומיות. יחידה אסטרונומית זה המרחק בין כדור הארץ לשמש. האור עובר את המרחק הזה ב-8 דקות ושליש. אז בכוכבים האלו הם מגיעים למרחק מקסימלי של 32 יחידות אסטרונומיות, והמרחק המינימלי הוא 1.6 יחידות אסטרונומיות. כלומר, מרחק שהוא גדול פי 1.6 מהמרחק של כדור הארץ מהשמש. אבל, הכוכב הראשוני, הגודל שלו לא כל כך ידוע, אבל הוא בערך פי 100 מהגודל של השמש. כלומר, הוא מתקרב למרחק שהוא בסך הכל 3 פעמים מהרדיוס של הכוכב הראשוני. הכוכבים הם מאוד מאוד קרובים, הם מאוד מאוד קרובים שהם עוברים אחד ליד השני, אוקיי? עכשיו, אנחנו את זוג הכוכבים לא רואים. המרחק בין הכוכבים הוא קטן, בטלסקופ הכי טוב הוא יהיה פה נקודה במרכז. אנחנו כן רואים ערפילית גדולה. אז בסך הכל, אני בהרצאה הזאת, אני אעסוק בשני נושאים שיש ביניהם איזשהו קשר. אחד זה הערפילית הזאת, ערפילית זה ענן גז, והדבר השני זה זוג הכוכבים, ואני אנסה גם להזכיר השלכות להרבה עצמים אחרים. אוקיי? אז נעבור לערפילית. הגודל של הערפילית הוא בערך שנת אור, שזה מרחק מאוד מאוד גדול, הרבה יותר גדול מהמרחק בין זוג הכוכבים, ובאופן כללי גדול בערך, נגיד, פי 10,000 מהמרחק בין הכוכבים. איך הוא נוצר? אז קודם כל יש גז מסביב. הגז הפחות, אגב, הצבעים פה לא אמיתיים. הצבעים זה תרגיל של טלסקופ החלל, וכל הטלסקופים עושים צבעים יפים, כי המטרה של טלסקופ החלל, וטלסקופ החלל בקרינת X, מטרת כל הטלסקופים היא כמובן שהסנאט בארצות הברית ייתן להם עוד כסף. אז אם אתם עושים תמונה עם צבעים, אז יותר כסף מגיע מהסנאט. אז זה לא נראה ככה בצבעים, אבל עושים צבעים כדי שאנחנו נראה את המבנה. אז בכלל, בכל השקופיות היפות שנראה פה, הצבעים הם לא אמיתיים, אוקיי? אז אני עוסק פה עכשיו בערפילית הגז היפה הזאת, שאין לה צורה כדורית, והחלק החלש יותר, הגדול יותר, נפלט במשך מאות שנים. החלק היפה שהצורה הזאת שלו נראית כמו 8, או כמו שעון חול, אני קורא לזה שעון חול, זה כמות של גז שאנחנו לא יודעים בדיוק כמה יש שם, אבל משהו שהיא בין 12 ל-40 מסות שמש, בטעות כתוב פה 20, זה היה 20 זה ישן, בשנה האחרונה אני מגיע למסקנה שאולי יש שם 40 מסות שמש, כמות אדירה שנזרקה במשך התפרצות גדולה שנמשכה 20 שנים, בתקופה בין 1837 ו-1856. מהירות ההתפשטות היא 700 קילומטר לשנייה, שזה מהירות טיפוסית שאנחנו מוצאים בכוכבים. גם לשמש שלנו יש רוח, אבל השמש שלנו זורקת כמות מסה קטנה מאוד, אבל המהירות היא גם כן בערך 700 קילומטר לשנייה. אוקיי, איפה זה נמצא? לא ניתן לראות את זה מישראל. עכשיו, כשאני אומר שלא ניתן לראות את זה מישראל, אני מסייג את דבריי. כשהייתי בבית ספר תיכון, היה לי הלבורנט שעבד במעבדה, סיפר לי פעם שהיה שביט, זה מדובר על שנת 87 פלוס מינוס, אחרי שכבר סיימתי תיכון, אבל פגשתי, שהיה שביט שראו אותו לפנות בוקר, והיה אפשר לראות אותו מישראל, אבל היה חלש מאוד והיה קשה לזהות אותו, אבל הוא החליט שהוא צריך לזהות אותו,
אז הוא עשה טיול כזה, חיפש את השביט, ותוך כדי שהוא הולך הוא נתקל בענף של עץ עם המצח. הוא אומר שהוא ראה כל כך הרבה כוכבים שבטח אחד מהם היה כוכב שביט. אז אני מסייג את דבריי, מי שהוא ילך ככה וקבל מכה בראש, אולי יראה את הקרינה. אי אפשר לראות אותו מהצפון, זה אובייקט דרומי, צריך להדריד קצת דרום מאילת, ואפשר לראות אותו באופק, אבל זה לא טוב. זה אובייקט בסך הכל דרומי, לכן לא ניתן לצפות פה מישראל. הוא נמצא באזור של יצירת כוכבים, שהרבה כוכבים נוצרים בו. מה שאנחנו רואים פה זה אזור של ענני גז שנוצרים בהם כוכבים, ואנחנו עוסקים בענן הזה שנקרא קרינה, הערפילית הגדולה של קרינה. וכשאנחנו מסתכלים יותר בפרוט בשטח הזה, אנחנו רואים איזשהו ענן שאני אראה לכם אותו עוד פעם, ופה בפנים אחד, יש פה המון המון כוכבים חדשים וגדולים שנוצרים, ואחד הכוכבים הזה זה הכוכב שלנו, את הקרינה. אז פה אנחנו עוד פעם רואים תמונה אחרת של הגז הזה. אתם רואים פה, יש פה איזשהו חלל שחסר פה גז, בטח איזה כוכב שהתפוצץ העיף את הגז. ופה אנחנו רואים עוד פעם את הערפילית שלנו, זאת שנזרקה במשך 20 שנה לפני 160 שנים, וגז שנזרק לפני זה, וכל זה יושב בתוך ענן גדול מאוד שכל הזמן נוצרים בו כוכבים חדשים. בכלל, כוכבים חדשים נוצרים כל הזמן מענני גז, בהמשך הם מתים. אוקיי? אז מה שאנחנו רואים, מה שאתם רואים, את הערפילית היפה הזאת בצורת שעון חול, שאני אדבר על זה, זה פה רק הקווים האלו באים לסרטט לכם, זה משהו בצורת שעון חול, צורת שמונה כזאת, שפונה אליכם, וזווית הנטייה היא 42 מעלות, כפי שאתם רואים, וסתם בצד שמאל אתם רואים ציור סכמטי של זה, ויש מהירות התפשטות, זה מתפשט לצדדים בכל הכיוונים, המהירות הגדולה ביותר בכתבים, אנחנו רואים את זה מהצד. לפני הרבה שנים, 50 שנה, שעשו צילום, עוד לא היו את הטלסקופים הטובים, אז התמונה הייתה קצת מטושטשת, ואז זה היה הערפילית הזאת, היא הזכירה להם איזה איש קטן, זה הראש שלו, זה הרגליים, אז קראו איזה איש קטן, שזאת המילה, וככה זה נקרא, אבל אז היום מוצאים את השם הזה, אם מישהו יעשה חיפוש על האובייקט הזה. אז עוד פעם, זאת הערפילית שלנו, עכשיו נסתכל עליה יותר מקרוב, מסביב זה החומר שנזרק לפני 1837, ופה אתם רואים את החומר שנזרק בין 1837 ל-1856 במשך 20 שנה של התפרצות, שתכף אני אומר לכם מה המודל שיצר את זה. אין מודל טוב, למעשה אנחנו לא מבינים את מלוא המורכבות של התהליכים. כשאנחנו מתקרבים למרכז, למרכז, פה בפנים יושב זוג הכוכבים. הוא הרבה יותר קטן ממה שהציור מראה. המרחק פה בין זוג הכוכבים הזה הוא קטן בערך פי 10,000 ממוצע, מרחק הממוצע, מהגודל של הערפילית. אולי פי כמה אלפים, תלוי איפה אתם לוקחים את המרחק. אז מה יש לנו פה? יש לנו פה כוכב. הכוכב הגדול, הראשוני, הוא כוכב משתנה כחול. זה כוכב שהוא קצת יותר מפותח מהכוכב המשני. באופן כללי, כוכבים כבדים, ככל שהם כבדים יותר, הם מתפתחים מהר יותר. הכוכב המשני הוא כוכב סדרה ראשית. מה זה כוכב סדרה ראשית? כוכב סדרה ראשית זה כוכב שנמצא בשלב הראשון של הבהירה הגרעינית. איך? אני לא עוסק פה, אין לי זמן להיכנס לכל שלבי התפתחות של כוכב. יותר מעניין אותי האינטראקציה בין שני הכוכבים. כוכב סדרה, איך מתחיל כוכב? ענן גז מתכווץ, ענן גז גדול מתכווץ, מתפרק להמון ענני משנה, ולכן אנחנו רואים כוכבים שנוצרים, נוצרים בקבוצות ענקיות. זאת אומרת של מאות עד אלפי כוכבים, אפילו יותר. כשנסתכל על כוכב אחד, אנחנו נראה ענן גז מתכווץ עם תהליכים מאוד מורכבים מסביב, כמו דיסקופ וכך הלאה, נעזוב את זה רגע. בחלק הפנימי הוא נדחס עד שהוא מתחמם לבערך 10 מיליון מעלות, ואז נדלק המימן. המימן בוער במשך תקופה ארוכה, בערך 90% ממשך חייו של הכוכב. השמש עדיין בשלב הראשון שהמימן בוער. בשלב יותר מאוחר, כשהמימן נגמר במרכז, המימן הופך להליום. כל 1,000 גרם מימן הופכים ל-993 גרם הליום, 7 גרם הופכים לאנרגיה. זו כמות אדירה של אנרגיה. כשנגמר המימן נדלק ההליום, וההליום הופך לפחמן וחמצן, לא בצורה שאנחנו מכירים אותו, זה רק גרעינים. השמש תסיים את חייה פה, היא תיצור בעתיד מהליום פחמן וחמצן, תסיים את חייה כגוש קטן שיחם בהתחלה ויקרה, שנקרא ננס לבן. כוכבים כבדים שאני עוסק בהם
הם ממשיכים הלאה. כשנגמר ההליום בליבה, הם הופכים לפחמן וחמצן כמו שהשמש תעשה, אבל הם לא נוצרים בפחמן וחמצן. הם אחרי זה יוצרים מגנזיום וסיליקון וברזל. אחרי ברזל, הם כבר לא יכולים לעשות בירה גרעינית והם מתפוצצים במה שנקרא סופרנובה. היום אני לא אעסוק בסופרנובה, אני רק אעסוק בעת הקרינה, זה תחום רחב בפני עצמו סופרנובה. בסופרנובה עצמה, יש את השלכות, זה מאוד חשוב לנו הסופרנובה. בסופרנובה נוצרים כל היסודות הכבדים, מעבר לברזל, המון יסודות כבדים, עד אורניום וטוריום. יסודות כבדים, כספית, עופרת למשל, זהב, אלו יסודות שנוצרים בפיצוץ סופרנובה, נזרקים לחלל, בדור הבא של כוכבים כבר יש את כל היסודות האלו שאנחנו מוצאים בכדור הארץ. הטוריום והאורניום כמובן הם חשובים כי הם רדיואקטיביים והם לאט לאט מתפרקים והם יכולים לתת חום. החום הפנימי של כדור הארץ הוא נובע מההתפרקות של האורניום וטוריום. זה לא קשור להרצאה שלי, אבל זה בא מסופרנוב. והחימור הפנימי הזה גורם לזה שכדור הארץ הוא חם בפנים ויש לבה. הלבה הזאת לפעמים מתפרצת ומפסיקה את התעופה. אז אסון המשבר התעופה שהיה עכשיו זה הכל בגלל סופרנובות, שלא היה לכם שום משליות. אם בסופרנובות לא היה נוצרים אורניום וטוריום, לא היה עכשיו שום בעיה, כדור הארץ יקר בלי פעילות וולקנית. אז נחזור לכוכבים שלנו, שלב הסדרה הראשית, מימן הופך להליום, אבל הכוכב הראשוני שהוא כבד יותר, הוא כבר בשלב קצת יותר מפותח, הוא קצת גדל, כוכבים גדלים בשלבים האלו, והוא מתחיל לעשות כל מיני דברים שאנחנו לא מבינים. אבל חלק מהדברים שאנחנו מבינים זה שמדי פעם הוא מאבד כמות מאוד גדולה של מסה. והעיבוד הגדול הזה של מסה מביא ליצירת הערפילית. איך בדיוק אנחנו לא יודעים. מה שאתם רואים פה זה ככה. פה למטה, בסקאלה למטה זה השנה, 1820 עד שנת 2010. ומה שיש לכם פה בסקאלה הזאת זה עוצמת ההערה של המערכת הזאת. היום המערכת הזאת מהירה פי 5 מיליון, 5 מיליון, אוקיי? 5 מיליון, פה זה היה 20 מיליון מה שכתוב למעלה, זה מספרים כאלו, 20 מיליון, 5 מיליון, זה מספרים שאתם עכשיו שומעים בחדשות עם פרשת הולילנד, אבל זה בשקלים. פה אני לא עובד בשקלים, פה אני עובד בעוצמת הערת שמש, עוצמת הערת שמש. היום המערכת הזאת מהירה פי 5 מיליון יותר חזק מהשמש. הכל תהליך גרעיני בפנים. בתקופה הזאת שהערפילית הזאת נוצרה, עוצמת ההערה הגיעה לפי 20 מיליון יותר חזק מהשם. לא ברור, אני אומר לכם, אין מודל טוב מה גרם לכוכב פתאום לאבד כמות אדירה של מסה של בערך 20 עד 40 מסות שמש, אנחנו לא יודעים בדיוק, וגם להעיר הרבה יותר חזק. אין לנו מודל טוב לזה, אנחנו יודעים שזה יתרחש אז. אנחנו יודעים את זה כי היו תצפיות כבר אז, לא עם טלסקופ החלל, אבל היו תצפיות, ואז נוצרה ערפילית. כמובן שבהתחלה הייתה יותר קטנה, והיא הולכת ומתפשטת, והיא גדלה עד לממדים האלו במשך, מתחילת ההתפרצות, 180 שנים בערך, קצת פחות. ההתפרצות התחילה פה לאט. הייתה עוד התפרצות יותר חלשה, שנקראת ההתפרצות הקטנה, יש ההתפרצות הגדולה, שהתרחשה במה שאמרתי לכם, יש התפרצות יותר קטנה, שנעזוב אותה, אני לא אגע בה היום. וגם היא לא ברור מה גרם לה. אוקיי? אז זה הסיפור, זה כוכב או מערכת זוגית שעוצמת האור בשום אופן לא קבועה. היא עוברת התפרצויות ואתם רואים אחרי זה בהמשך שיש עלייה והשתנויות, כל מיני השתנויות. אפשר לראות פה, אתם רואים בקצה הימיני עלייה ירידה, עלייה ירידה, תכף אני אגע גם בזה. אוקיי, עוד תמונות. כיוון שהאובייקט הזה מאוד מאוד מעניין, אנחנו מסתכלים עליו בתחומים אחרים שהעין שלנו לא רואה. אנחנו רואים בתחום הנראה. הגיוני שנראה בתחום הנראה, לא? כי תחום הנראה זה די נוח לראות בו, כי השמש מאירה בעיקר בתחום הנראה. המערכת הזאת, אגב, עיקר האור מגיע דווקא באינפרה אדום. מה אנחנו רואים כשאנחנו מצלמים באור הנראה? פה בצד ימין אתם רואים תמונה באור הנראה בלי שום צבעים. לא עשו צבעים, עשו צילום, סרט צילום, שחור זה עוצמת אור חזקה וכך הלאה. אז פה אתם רואים את הערפילית בהתפרצות, זה חומר שנזרק לפני זה. בצד שמאל אתם רואים קרינת X. קרינת X זה קרינה שהאנרגיה של פוטונים, פוטונים זה חלקיקי אור, שהאנרגיה של פוטונים היא בערך פי 1,000 יותר מהפוטונים בתחום הנראה. כל חלקיק אור בתחום קרינת X יש לו אנרגיה של פי 1,000 מהאור הנראה, ולכן זה גורם לנו נזק. נכון, אז שעושים לכם
צילום בקרינת איק של השיניים למשל, כל הצוות יוצא החוצה ומשאירים אתכם לבד בפנים. עכשיו, אני יודע מה זה קרינת איקס, אני עוסק במחקר הזה, אז אני יוצא יחד איתם החוצה, משאיר את השיניים שלי לבד בפנים. זה לא נעים, אבל הקרינה הזאת אנחנו לא רואים, אבל אפשר בטלסקופ לגלות. למזלנו, האטמוספירה עוצרת את הקרינה הזאת. אז כדי לעשות תמונות בתחום קרינת ה-X, אני צריך להרים טלסקופ לחלל, כי האטמוספירה בולעת את קרינת ה-X. אז התמונה בצד שמאל, את התמונה בצד ימין אני יכול לצלם מכדור הארץ, אם כי את זה ספציפית עשה טלסקופ אחר. התמונה בצד שמאל, עוד פעם, זה לא צבעים אמיתיים, כי זה גם לא תחום נראה. אתם רואים פה, מה אתם רואים פה? הכחול בפנים זה המערכת בפנים של הזוג כוכבים, היא פולטת קרינת X שאני עוד אדבר עליה. הקרינת X הזאת היא מוחזרת על ידי הערפילית, וזה מה שאתם רואים בצבע הכחול. זה לא צבעים אמיתיים, זה רק כדי לראות את המבנה. והצבע האדום בצד מראה לכם קרינת X גם כן, אבל שנובעת מגז חם. יש פה גז חם. החומר מתפשט, מתפשט מהר, 700 קילומטר לשנייה, והוא מתנגש עם הגז מסביב. תזכרו, יש שם ענן אדיר שיוצר כוכבים. הזוג כוכבים פלט גז ב-700 קילומטר לשנייה, הוא רץ החוצה, מתנגש בחומר, שמשהו נעצר, הוא מתחמם. אתם מכירים, אתם משפשפים ידיים, מהירות, אנרגיה של תנועה הופכת לחום. הדבר הזה מתחמם למיליוני מעלות. גז במיליוני מעלות פולט קרינה בתחום קרינת ה-X. אז זה מה שאנחנו רואים פה. אז אפשר גם בתחום קרינת ה-X. אז איך אני מצלם את קרינת ה-X? יש טלסקופ בחלל שנקרא צ'נדרה, שהוא עשה את התמונה הזאת, והתחום האופטי, התחום הנראה, זה טלסקופ בחלל. זה בכלל, אז יש טלסקופים בחלל, שזה מאוד מאוד חשוב, מאפשר לנו לעשות דברים שאחרת לא ניתן היה לעשות אותם. גם בטלסקופים אחרים הסתכלו על המערכת הזאת של אטה קרינה. שתי התמונות בצד ימין כבר ראינו, באמצע אתם רואים תמונה באינפרה אדום, ובצד שמאל בתחום קרינת הרדיו, הוא פולט רדיו. זה לא שיש שם איזו ציוויליזציה שמשדרת רדיו, זה פשוט תהליכים פיזיקליים שמשדרים לנו קרינה שהיא בתחום קרינת הרדיו. אם הייתם באים שם עם רדיו, זה היה עושה לכם רעש כזה מעצבן ברדיו, אבל לא היה שם איזה שידור, משהו מיוחד. אז עכשיו, אני רוצה לענות על שאלות. אני בא לחקור, אני רוצה לענות על שאלות, אני רוצה לא רק להבין את המערכת הזאת, את הקרינה. רק המערכת הזאת, אותי זה לא המניע. אני רוצה לקשור את זה לדברים אחרים. אני יכול להבין את המערכת הזאת. עכשיו, בפיזיקה בכלל, אנחנו מגיעים להבנה של משהו שאנחנו הולכים לקצה, שאנחנו מבינים משהו בקצה, אנחנו רואים, הבנו את זה, שאנחנו הולכים לחקור כל מיני תהליכים פיזיקליים, שאנחנו מצליחים לחקור את הדבר הכי קטן או את הדבר הכי גדול, אנחנו רואים שאנחנו מבינים אותו. לכן כשאנחנו הולכים לחקור כוכבים, אם נצליח להבין את הכוכבים הכי כבדים, אנחנו נדע שהבנו כוכבים. סביר שאנחנו לא מבינים את הכל בכוכבים הכי כבדים. למשל, אנחנו לא יודעים איך נוצרים כוכבים כאלו כבדים. זה כמו כוכבים קלים, אבל צריך שם כנראה עוד תהליכים מסוימים, כמו למשל ששני כוכבים יתלכדו ביחד. כי מה, כוכב הזה הראשוני התחיל עם 250 מסות שמש, לא ברור שכוכב כזה יכול להיווצר לבד. יכול להיות שנוצרו 3-4 כוכבים, של כל אחד 80-90 מסות שמש, ואחרי זה הם יתלכדו ביחד. אז יש שם שאלות פתוחות. שאלה אחת, בסוף בסוף אני אגע בעוד שאלה קצת מעניינת, אנשים שרוצים למצוא חברים חדשים. אוקיי, אז מה השאלה הראשונה שאני עוסק בה? נתחיל עם השאלה הראשונה. איך נוצרת ערפילית גז? אם זה היה איזה סימטריה כדורית, זה לא, יש לכם כוכב, הוא מאבד מסה בצורה כדורית, אחרי זה יש לכם ענן כדורי והכל יפה. אבל פה אין. פה יש צורה שהיא ממש לא כדורית, דומה יותר לשעון חול, לצורת שמונה. ואנחנו רואים את הצורה הזאת בהמון המון עצמים באסטרופיזיקה. אני אראה לכם פה רק שתי דוגמאות, או שלוש דוגמאות, אבל יש הרבה יותר. יש שני מודלים, או שתי קבוצות של מודלים. בקבוצה הראשונה, אלו מודלים של כוכב בודד שמסתובב. לא מעניין אותו בן זוג. אני כבר במשך 20 שנה בערך, אני בוויכוח גדול עם כל אלו שתומכים בכוכב בודד. את רובם הצלחנו לשכנע, אני לא לבד, יש הרבה אנשים שתומכים בזוגות כוכבים, את רובם הצלחתי לשכנע בדרכים מדעיות, ואחרים בלחץ פיזי מתון הצלחתי לשכנע שצריך כוכב
זוגי. אז אני חושב שהמודל הנכון דורש מערכת זוגית, ויש המון המון תצפיות שתומכות בזה שאתם צריכים זוג כוכבים ואתם עושים את זה. הדוגמה הראשונה זה המערכת הזאת. המערכת הזאת זה לא את הקרינה. אנחנו רואים פה ערפילית גם כן עם צורה ממש ממש שהיא לא כדור. הכוכב פה במרכז הוא היה כוכב כמו השמש, כבד פי 3, לא פי 200, פי 3 או פי 4 מהשמש. מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים פה שאתם רואים פה יותר בהיר מאשר בצד הזה, וגם פה יותר בהיר. את האזור הבהיר אנחנו רואים זז. במשך 50 שנים האחרונות ראינו אותו עושה חצי סיבוב. אנחנו יודעים שיש פה זוג כוכבים שמסתובב אחד סביב השני בזמן מחזור של 120 שנים. אוקיי? אז אנחנו יודעים שמערכת כזאת, שיצרה גם כן מין שעון חול מוערך כזה, נוצרה מזוג כוכבים. הדבר הזה נקרא ערפילית פלנטרית. השמש שלנו בסוף חייה, זה יקרה בערך עוד 5 מיליארד שנים, כשהיא תגמור את המימד, ואחרי זה תהליו, תחבא, כל המעטפת תלך לאיבוד, ואז יישאר ננס לבן שיחמם ענן גז גדול. אבל השמש שלנו אין לה כוכב זוגי. תראי, וואלה, למה לשמש שלנו אין כוכב זוגי? עכשיו, זה לא מקרה שאין לה כוכב זוגי. אם השמש שלנו היה כוכב זוגי, אפילו קל, עשירית מהמסה של השמש, קרוב לשמש, מי לא היה פה? אנחנו לא היינו. הכוכב הזה לא היה מאפשר לכוכבי לכת, כמו שלנו, קטנים, להסתובב במרחק טוב, ככה שיש פה מזג אוויר טוב. מזג אוויר טוב זה מים נוזליים. לכן, אם יש ציביליזציות אחרות, אז סביר להניח שבכל הציביליזציות האלו הן נמצאות סביב כוכבים כמו השמש, לא כוכבים כבדים שפתאום מתפרצים ויעשו להם את מזג האוויר לגמרי, והם נמצאים באזור כזה שאין כוכב זוגי, כי אחרת הם לא היו מסתובבים של מסלול מגלים, והם כולם שואלים אותה שאלה למה אין פה כוכב זוגי, ונותנים פחות או יותר את אותה תשובה, כי אז מה היה כוכב זוגי? אנחנו לא היינו פה. אז לכן, בכוכב כזה, כי נראה שגם לא הייתה ציביליזציה, ואף ציביליזציה לא נהרסה שם, שהכוכב הזה התפתח ופלט ענן גז וכך הלאה. אבל מה שחשוב לנו, שאנחנו יודעים שיש פה זוג כוכבים בפנים, עמוק בפנים, שעושה את זה. בואו נסתכל על עוד דוגמה של ערפילית פלנטרית. גם זה כוכב כמו השמש, הוא לא מתפוצץ, הוא לא כוכב כבד, וגם כן יש לו צור, אתם רואים פה צד אחד, ופה כאילו שתי בועות כאלו. פה אנחנו רואים, מסתכלים בטלסקופ ורואים שעוצמת האור עולה ויורדת בזמן מחזור קבוע של בערך 16 יום. אנחנו יודעים שיש פה מערכת זוגית. פה לא צריכים לראות את שני הכוכבים, הם קרובים מדי, אבל לפי זמן המחזור אנחנו יודעים שיש פה כוכב זוגי. וגם פה זה תצפית תצפית שתומכת מאוד בזה שכוכב זוגי יכול לעשות צורה כזו. אז מה המודל? לפני המודל עוד דוגמה אחת, זאת עוד ערפילית פלנטרית, היא נקראת ערפילית, אוהבים לתת שמות באסטרופיזיקה כדי למשוך את הציבור וזה, זה נקרא ערפילית הנמלה, ככה קוראים לה, אבל בסדר, זה גם ערפילית פלנטרית, זה כוכב שהיה כבד פי 3-4 מהשמש, גמר את חייו, גם פה יש זוג כוכבים, אנחנו לא יודעים עליו הרבה, אבל אנחנו מניחים שהוא קיים, ואתם רואים, גם פה יש לכם שתי בועות, בועה אחת ועוד בועה, ופה אנחנו רואים את הכוכב במרכז. גם פה יש בועה ובועה, ועוד גז מסביב, כמו שפה יש גז מסביב. מאוד מאוד דומה, רק שזה כוכב כבד פי 200 מהשמש, עם בן זוג שכבד פי 30-80, ופה זה משהו קל. אז איך הולך המודל? המודל הוא לככה, יש לכם שני כוכבים. כוכב אחד, הכבד יותר, מתפתח יותר מהר. הוא גדל, כשהוא מאוד מאוד גדול, כוח המשיכה על פניו קטן יחסית, ואז הוא מאבד מסה. כל הכוכבים שמתפתחים ככה מאבדים מסה ברוח. הם פשוט, גם השמש שלנו יש לרוח. זה רוח שהיא חלשה מאוד. האפקט, יש את האפקטים, למשל זוהר הצפון קשור לזה, והפרעות ללוויינים, אבל לא משהו רציני. אבל כוכב שהוא, כשהשמש תגיע לשלבי חיי האחרונים, היא תגדל פי 200. פי 200. כן, היא תבלה את כדור הארץ, אם זה מטריד אתכם, אז אבל בסדר, זה כרגע לא נעסוק בדברים מעניינים כאלו. אבל כשהיא תהיה גדולה פי 200, כוח המשיכה יהיה חלש, היא תאיר פי 3,000 והיא תפלוט מסה חוצה בקצב בערך פי 100 מיליון יותר גדול מהקצב היום. קצב אדיר. גם הכוכב הזה, במודל הזה, הכוכב הראשוני, קרינה, פולט רוח
במהירות של בערך 500 קילומטר לשנייה, בקצב גדול מאוד. עכשיו, לא רק ברוח, כשהוא הולך וגדל, יש לו בן זוג. זה מודל כללי, לא רק להתקרית. ברגע מסוים, המעטפת שלו, שגדלה מאוד, מגיעה לאזור שבו כוח המשיכה של הכוכב השני יותר גדול מכוח המשיכה של הכוכב הראשון, ואז הגז פה נמשך לכוכב הזה. הוא נמשך, אבל כיוון שיש תנועה סיבובית, הוא לא נופל ישר, אלא הוא נופל בסיבוב ויוצר דיסקה. הוא יוצר דיסקה. הוא יוצר דיסקת גז סביב הכוכב המשני. ואז אני מגיע לשלב התפתחות, שמה שיש לי פה, יש לי פה כוכב גדול מאוד, שפולט הרבה גז ברוח, ומעביר חלק מהמסה, לא חלק גדול, לפעמים יכול להיות חלק גדול, בעת הקרין הזה היה חלק קטן, מעביר חלק קטן לכוכב המשני, הגז נופל פה והוא נופל. עכשיו, כשחומר נופל למטה, אם זה מפל מים, או אם זה גז שנופל על כוכב בעת הקרינה, על כוכב כבד פי 30 מהשמש, הוא משחרר אנרגיה. גוף שנופל משחרר אנרגיה. מפל מים, המים נופלים, משחררים אנרגיה, אפשר להפיק חשמל. כשהגז נופל פה על הכוכב המשני, הוא משחרר כמות אדירה של אור וסילוני גז. סילוני גז משתחררים פה. לא תמיד, אבל בחלק מהמקרים. ואז הרעיון הוא כזה. קודם כל, סילוני גז, אנחנו לא יודעים כל כך איך ליצור אותם, אבל זו לא שאלה שאני אעסוק בה היום, אבל אנחנו רואים סילוני גז כזה, סביב כוכבים צעירים שרק נוצרים, סביב כוכבים שמתו ויצרו כוכבי ניוטרונים או ננסים לבנים, והמקרים של הסילונים הכי חזקים, אנחנו רואים סילוני גז מחורים שחורים במרכזי גלקסיות, וזה חור שחור כזה, הוא כבד, הכי כבד שאנחנו מכירים באופן ישיר, כבד פי בערך 3 מיליארד מהשמש. חור שחור אדיר במרכז גלקסיה, שיש לו דיסקת גז, שגז מסתובב ונופל, ופולט סילונים, והרבה מאוד קרינה. כלומר, החומר שנופל מהכוכב הראשוני על המשני, משחרר כמות אדירה של אנרגיה. לדעתי, כמות האנרגיה הזאת יכולה להסביר את ההערה עד פי 20 מיליון מההערה של השמש בהתפרצות הגדולה שהייתה לפני 170 שנה, 160 שנה, אוקיי? אז יש לי סילוני גז. אז אני מאבד, הכוכב הראשוני מאבד הרבה חומר, ואז סילוני הגז שיוצאים בכיוונים הם אלו שמנפחים לי את הבועה. פה אני מראה עוד פעם את האובייקטים ואת הקרינה. אז יש שני סילונים, אחד נפלט בציור הזה שמאלה ואחד ימינה. במקום למעלה למטה בציור הזה זה שמאלה ימינה. אז יש סילון גז אחד שנפלט לפה וסילון גז לצד השני. מה שאתם רואים פה זה שסילון גז כזה הוא דוחף את הגז מסביב בקליפה. אדום זה חומר צפוף. ואז אתם מקבלים פה שתי בועות כאלו. הדברים פה זה בעיה של החישוב, המחשב זה לא אמיתי. אז אתם רואים פה, זה עקרונית, אפשר לקבל פה בועה, אפילו עם בליטה מקדימה, כפי שאתם רואים פה. פה אתם רואים, זה בליטה קטנה וגם פה. אפשר לשחק הרבה עם החישוב, אנחנו בדיוק לא יודעים מה היה שם, אבל עקרונית, אם אני לוקח רוח של כוכב מאוד כבד, ומוסיף לזה שני סילונים מהכוכב המשני שיוצאים החוצה, הם יכולים לנפח לי בועה אחת ועוד בועה ולתת לי צורת 8 או צורת שעון חול. כלומר, לדעתי, מה שיוצר את הצורה הזאת זה מערכת זוגית, שמסה עוברת מכוכב אחד למשני, המשני סופח בדיסקה ופולט שני סילונים. זה מודל שהוא מקובל בתחומים מסוימים, באסטרופיזיקה לגמרי. בתחום של עת הקרינה יש מספר אנשים שעדיין מדברים על כוכב בודד. לדעתי יש בעיות למודל הזה, אני לא אכנס לזה פה. אוקיי, אז מה קרה בהתפרצות הגדולה של עת הקרינה? הייתה אי יציב, הכוכב הראשוני שהוא היה כבד פי 250 מהשמש, הייתה בו איזו אי יציבות. הוא פתאום איבד הרבה מסה. מה המנגנון שעשה את זה? לא כל כך ברור. רוב המסה הלכה לאיבוד ברוח ויצרה את הענן. בנוסף, חלק מהמסה עברה לכוכב המשני. היא נפלה לכוכב המשני, שחררה כמות אדירה של אנרגיה, שזה ההערה המאוד גדולה, ובנוסף לזה שני סילונים. שני הסילונים, הם עשו את המבנה היפה הזה. סילון אחד בכיוון בועה אחת, וסילון אחד בכיוון בועה שנייה. כלומר, הסילון יצר את הבועות האלה. זה ישר מביא אותנו לשאלה שכבר הזכרתי, אבל אני עוד פעם חוזר, מה גרם להתפרצות הגדולה?
אפשרות אחת, יש כאלה שמדברים על רק אי יציבות בכוכב הראשוני. לכוכב המשני הם לא נותנים שום תפקיד. לא ברור מה גרם לאי יציבות כזאת. אחד הרעיונות של איזושהי פעילות מגנטית, אנחנו יודעים שלשמש שלנו יש מחזור, פעילות מגנטית במחזור של בערך 11 שנים, שיש לו השפעה על מזג האוויר פה, שזה נושא בפני עצמו, אבל אנחנו רואים המון המון כוכבים עם פעילות מגנטית שהיא מחזורית, ויש כאלה שהיא לא כל כך מחזורית. יכול להיות שגם הכוכב הראשוני פה הייתה לו איזו פעילות מגנטית שגרמה להפרעה הזאת, ויכול להיות שזה משהו אחר שעוד לא גילינו. בכל אופן, המודל שאנחנו טוענים, עמית קשי שעושה אצלי דוקטורט ואני, זה שהייתה אי יציבות בכוכב הראשוני, אבל זה לא מספיק. בנוסף לזה, חלק מהמסה עברה למשני, וזה עשה שני דברים, אני אומר את זה, וזה מאוד חשוב, אז אני חוזר את זה עוד פעם. אחד, השתחרר הרבה אנרגיה, זה עוצמת הערה הגדולה, והדבר השני זה הסילוני גז. אז אנחנו צריכים להתחיל מאיזושהי אי יציבות בראשוני, אבל אנחנו אומרים זה לא מספיק. אוקיי, ואז היה לנו את הסיפור של ההתפרצות הגדולה פה, כבר ראינו את זה, התפרצות הגדולה שהגיעה לפי 20 מיליון מעוצמת הערה של השמש, היא ירדה אחרי זה, הייתה פה עוד התפרצות קטנה שראינו קודם, פה זה מוסתר, והיום זה עולה עד 2010, יש עלייה וכל הזמן עוקבים אחרי זה. יש אתרים שאפשר לראות איך זה משתנה והכל. עכשיו, בואו נתבונן ביתר פירוט באזור הזה של ההתפרצות הגדולה. אז מה אני רוצה לעשות פה? אני רוצה לחזק את הטענה שלי שכוכב אחד משפיע על השני. עכשיו, אמרתי לכם שהמסלול הוא מאוד מאוד אליפטי. במרחק הכי גדול, הכוכבים הם במרחק פי 32 מהמרחק של כדור הארץ שמש. במרחק הכי קרוב, רק פי 1.6. רוב הזמן הם מאוד מאוד רחוקים, הם מאוד מאוד רחוקים, ורק לזמן קצר הם מתקרבים, עוברים אחד ליד השני במשך כמה שבועות. אז ניסינו לבנות מודל כזה. הלכנו אחורה בזמן, עד להתפרצות הגדולה, וניסינו לבנות מודל ככה שאנחנו נקבל שכל פעם שהכוכבים קרובים אז יש איזשהו סיב בהערה, התפרצות כזאת בהערה, התפרצות קטנה, לא זאת של 20 שנה, אלא משהו קצר של כמה חודשים. ניסינו לשחק עם הפרמטרים, ומה שגילינו שההתאמה הכי טובה, זה לא היחידי, יש עוד אפשרויות, אבל הדבר הכי טוב זה ככה, שהמסה של הראשוני בהתחלה הייתה 246 מסות שמש, ויכול להיות גם 260 או 220, אפשר לשחק קצת עם זה. במודל הספציפי הזה זה היה 246. המסה של הראשוני היום היא 200 מסות שמש. הוא איבד 46 פעם מסת שמש. אוקיי? מתוכם 6 מסות נספחו על ידי המשני ונתנו לנו את כמות האנרגיה הגדולה. 2 מסות עברו למשני אבל נפלטו בסילולי גז. עכשיו, כשמסה עוברת מהכוכב הכבד לקל, זה מקצר את זמן המחזור. כשמסה הולכת לאיבוד לערפילית, זה מאריך את זמן המחזור. אז שיחקנו עם הפרמטרים, ואחרי שעשינו את זה, כשמסת המשנית היא 80 מסות שמש, אז מה שגילינו, אז מסת המשנית 80 מסות שמש, גילינו את הדבר הבא. אז הגרף הזה, אני אנסה לעבור עליו ככה. בכחול אתם רואים את המרחק בין שני הכוכבים במודל. זה המרחק. במרחק הכי גדול שהיה אז, המרחק לא היה 32 פעמים מסות, אלא 36, משהו כזה. אוקיי? כי זה מודל קצת אחר, זה לא המודל הכי... המרחק הכי קרוב היה בערך 1.6. אז הכוכבים מתרחקים, רוב הזמן הם רחוקים אחד מהשני, ולזמן קצר מתקרבים. בקו אדום אתם רואים את עוצמת ההערה במשך ההתפרצות הגדולה. ההתפרצות הגדולה הייתה במשך התקופה שהתחילה פה, 1837, ונמשכה עד 1856, אחרי זה יש פה עוד ירידה, אבל עד 1856. אבל ההתפרצות הגדולה לא הייתה אחידה, היה, זה עלה למעלה, וכשהוא היה למעלה הוא עשה כל מיני פיקים כאלו, היו שיאים כאלו. עכשיו, בעזרת המודל הזה הצלחנו להתאים שהשיאים האלו, פה יש עלייה וירידה, אחרי זה עוד עלייה, משאר וירידה, פה התחילה ירידה שנעצרה פה. נשאר קבוע, התחילה עוד ירידה שנעצרה פה. ואנחנו רואים שהשיא הזה מתלבש כשהמרחק היה מינימלי, העלייה הבאה גם מתבצעת פה כשיש מרחק מינימלי בין הכוכבים, אחרי זה פה יש ירידה שהיא נפסקת כשהמרחק בין הכוכבים הוא מינימלי, אחרי זה נשאר קבוע, התחילה עוד ירידה שהפסיקה כשהמרחק היה מינימלי. כלומר, אנחנו, זה לא עדות חזקה, כי המערכת הזאת היא, יש בה הרבה מאוד רעשים והתפרצויות וכל מיני דברים. זו מערכת מאוד מאוד מסובכת.
כמו השמש שיש לה התפרצויות על פניה וכך הלאה. אבל בכל זאת אנחנו חושבים שהצלחנו להראות פה שאם אנחנו לוקחים את זוג הכוכבים היום וחוזרים איתו אחורה בזמן, אנחנו מצליחים להסביר את השיאים האלו שעולים על ידי זה שכל פעם שהכוכבים קרובים יש איזו התפרצות או שהירידה נעצרת. נגיד הכוכב דוהר, הכוכב המשני מתקרב, גורם לו להעביר עוד מסה, עוברת מסה, עוצמת ההארה נשארת גבוהה. האם המודל הזה סגור? לא. האם הוא מקובל על כולם? לא. יש כאלה שלא מסכימים איתנו. אנחנו רק מנסים עכשיו להבין חלק מהשאלות האלו של ההתפרצות הגדולה. אבל אין אף מודל אחר שמסביר את ההתפרצות הגדולה. צריך להבין את זה. יש הרבה שאלות פתוחות שצריך להמשיך לחקור. וכמובן, החיסרון הגדול ביותר, שאין לנו יותר תצפיות לעשות על זה. לא תבוא עוד התפרצות גדולה. אולי תבוא, אנחנו לא יכולים לתכנן את זה. אבל אנחנו לא יודעים. אנחנו מנסים לחקור כוכבים אחרים, להבין את הפיזיקה, למצוא מערכות דומות. אוקיי, עכשיו אני רוצה לגוע במשהו מאוד מאוד מעניין שלא קשור ישירות לאטה קרינה, אבל אנחנו קשרנו אותו, גם אחרים קשרו אותו, אנחנו לא יחידים. הייתה לי פה מערכת שהיה לי כוכב שהעביר מסה לכוכב אחר. המסה נפלה על הכוכב המשני ושחררה כמות אדירה של אנרגיה במשך 20 שנה. מסתבר שיש הרבה מערכות שמעבירים מסה לכוכב אחר. המערכות הכי מפורסמות וחוקרים אותן ומכירים אותן זה שכוכב מעביר מסה לכוכב מאוד מאוד קטן, כוכב ניוטרונים או חור שחור או ננס לבן. אנחנו התעניינו פה במערכות שהמסה עוברת לכוכב סדרה ראשית, כוכב גדול יחסי. הוא יכול להיות מסת שמש אחת עד פי 30 או 80 מסות שמש, אבל זה לא כוכב ניוטרונים ולא ננס לבן ולא חור שחור. ואז עלינו לרעיון הזה. הגרף הזה לא צריך להסתכל פה על כל נקודה. הרעיון הוא כזה. יש פה שתי קבוצות שחקרו אותה ומכירים את הקבוצות בצורה טובה מאוד. הקבוצה העליונה זה סופרנובות, זה כוכבים כבדים שמתפוצצים. והקבוצה התחתונה זה נובות, זה ננסים לבנים שאוספים מסה ועוברים התפרצות גרעינית. לא אכנס לזה. מה שאני רואה, מראה בגרף הזה, זה משך ההתפרצות בימים. כמה זמן נמשך את ההתפרצות? מיום עד 10,000 ימים, נגיד 30 שנה. ופה זה האנרגיה הכללית של המאורה. כמה אנרגיה יש? אתם, זה כפולות של 10. זאת האנרגיה, 10 בחזקת 50 זה האנרגיה שהשמש פולטת במשך מיליארד שנים. סופרנובה בפיצוץ שלה פולטת אנרגיה, תלוי איך סופרים את זה, אבל פי 10 או יותר ממה שהשמש, כמו שהשמש פולטת כל חייה או יותר, נגיד ככה, כי השמש תחיה 10 מיליארד שנים. הנובות קצת פחות. זה עשירית ממה שהשמש פולטת במיליארד שנים, מאית וכך הלאה. אז את הסופרנובות אנחנו יודעים שזה כוכבים כבדים שמתפוצצים. נובות אנחנו יודעים שזה זוג כוכבים שכוכב מעביר מסה לננס לבן, הננס לבן אוסף את המסה של המימן, פתאום המימן נדלק והופך להליום. מה שהשמש עושה לאט לאט, הוא עושה בהתפרצות שנמשך את התמרוי מיום אחד עד 100 ימים. אבל בשנים האחרונות הסתבר שיש קבוצה שנמצאת פה באמצע. באמצע פה, זה הפס הזה שאתם רואים פה, הפס הזה שסימנו אותו, שאנחנו לא יודעים בדיוק איפה, זה אוסף גדול מאוד של עצמים מעניינים ביותר, שהם נמצאים, הם לא כוכב שמתפוצץ והם לא נורות, הם משהו באמצע שלא יודעים מה זה. רוב העצמים האלו לא יודעים מה זה, חלק מהם זה נובות חלשות, אבל חלק לא יודעים מה זה. ואנחנו חושבים שמה שמשותף לחלק גדול מהמערכות, לא לכולם, כוכב שאוסף מסה. זה יכול להיות כוכב גדול שמעביר מסה לכוכב קטן, וזה יכול להיות, למשל, האובייקט הזה שנקרא V838 מון, זה אובייקט שלדעתנו מה שקרה, היה שם כוכב, שכוכב אחר התנגש בו, והכוכב השני, הקל יותר, התנגש בכוכב הכבד והתפרק. אבל המסה שלו נפלה לכוכב הכבד ונתנה לו להתפרצות. זה כוכב מעניין בפני עצמו, ואנחנו חושבים שיש אוסף גדול כזה של כוכבים שהוא יושב בפס הזה. אתם יכולים פה לראות את אטה קרינה, שההתפרצות נמשכה בערך 20 שנים, ועוצמת האור הייתה גדולה מאוד, במשך 20 שנה הוא פלט כמעט כמו מה שהשמש תפלוט במיליארד שנים. פה זה גם אטה קרינה, זה ההתפרצות הקטנה של אטה קרינה פה. ופה אתם רואים אובייקט אחר, ופה עוד כמה אובייקטים. כלומר, ההתפרצות הזאת של אטה קרינה, כנראה זה המקרה הקיצוני, שנמשך הרבה זמן, 20 שנה, ושחרר כמות אדירה של אנרגיה, שקבוצה שלמה של עצמים, שאנחנו רק עכשיו מנסים להבין אותה, ולא כולם פה בפס הזה, בפס האלכסוני הזה, לא כל האובייקטים
בפס הזה שייכים לקבוצה הזאת, אבל אנחנו חושבים שחלק מהאובייקטים פה כן, של מסה שעוברת על כוכב גדול יחסית, לא חור שחור וננס לבן. אז זה מקשר את ההתפרצות הגדולה של עתק רינה לתחום שלם שרק עכשיו אנחנו מתחילים לחקור אותו. אני עכשיו רוצה לבוא בחלק השני, הקצר יותר, למה עושה זוג הכוכבים היום. עד עכשיו דיברתי רק על ההתפרצות הגדולה, ומה גרם לה, ואיך אני מקשר את זה להמון עצמים אחרים, כל העצמים האלו שנגעתי זה רק תחום שרק מתחיל עכשיו למעשה להתפתח. כשאנחנו מסתכלים היום על עת הקרן, אין יותר התפרצות גדולה. אבל יש זוג כוכבים שכל 2024 יום מתקרבים אחד לשני. אז כל רוב הזמן הם רחוקים, כל 2024 יום, של בערך 5.5 שנים, הם מאוד מאוד קרובים אחד לשני, ואז מתרחשים כל מיני דברים מעניינים. אז אני אגע רק בחלק מהדברים. המערכת הזאת היא מאוד מורכבת, כל כוכב פולט רוח כמו השמש, הכוכבים האלו רק פולטים רוח בקצב שהוא פי, הכוכב הראשוני פולט מסה בקצב פי מיליארד ממה שהשמש פולטת. כלומר, הכוכב הזה בשנה פולט מה שהשמש פולטת במיליארד שנים מבחינת המסה. אז יש לכם פה את הכוכב הראשוני בצד ימין שפולט רוח ב-500 קילומטר לשנייה, שזה מהירות של רוח השמש, רק בקצב פי מיליארד. הכוכב המשני פולט גם רוח, אבל המהירות היא 3,000 קילומטר לשנייה. והקצב קצת יותר נמוך, פי 30 יותר נמוך מהכוכב השני. הרוחות מתנגשות. כשמתנגשות זה כמו שני נערות שמתנגשים וזרמי מים מתנגשים אחד בשני ולא מתערבבים. מתנגש בשני ונעצרים, ממשיכים ביחד אחד ליד שני. גם פה הרוחות מתקרבות ומתנגשות. ואז כל האנרגיה של התנועה של הרוח הופכת לחום. כשמשהו נע ונעצר הוא מתחמם, כמו ברצים של מכונים. הרוח מתחממת לטמפרטורה של מיליוני מעלות, 100 מיליון מעלות. והוא מתחמם רק ל-3 מיליון מעלות, של הרוח של הראשוני. אז הרוח של המשני מגיעה ל-100 מיליון מעלות, וגז ב-100 מיליון מעלות פולט קרינה בתחום קרינת ה-X, שאנחנו לא רואים. ואת זה אנחנו מגלים עם לוויינים בחלל, ויש כמה כאלה. אז זה המודל. המודל הזה מקובל על כולם, ואנחנו יודעים שהכוכבים פולטים רוח, כי אנחנו רואים גז שנע לעברנו. רואים שהכוכב פולט רוח. אז כולם מסכימים ששני הכוכבים פולטים רוח, כולם מסכימים ששני הכוכבים פולטים רוחות, שהרוחות מתנגשות, והגז החם שנוצר פולט קרינת X, אז זה כולם מסכימים. האזור הזה שהרוח נעצרת בבת אחד הוא נקרא גל הלם, מה שההמונים קוראים בום אלכוהולי. אז פה יש גל הלם של הרוח של המשני, ופה יש גל הלם של הרוח של הראשונים, ופה יש אזור שהם לא מתערבבים, ואחרי שהרוח נעצרת היא זורמת החוצה ובורחת לחלל. אבל כשהיא מתחממת היא פולטת קרינת X. כשעוקבים אחרי קרינת ה-X, ופה אתם רואים מעקב במשך כמה שנים טובות, מגלים שכל 5.5 שנים בזמן מחזור עוצמת קרינת ה-X יורדת. כלומר, הכוכבים נמצאים רחוק אחד מהשני רוב הזמן, כשמתקרבים אחד לשני עוצמת קרינת ה-X עולה, כי ההתנגשות בין הרוחות יותר חזקה, ויורדת בבת אחת למשך כמה שבועות. ואנחנו רואים את זה ממש במחזוריות. פה זה ממש תצפיות, זה זמן, זה 1998.9, זה היה בערך בדצמבר 1998, זה יוני 2003 וזה ינואר 2009. כל 5.5 שנים אתם רואים עלייה וירידה חדה. המינימום של המרחק בין הכוכבים זה בדיוק כשהירידה מתחילה, ואז יש לכם פה מינימום חזק מאוד, ירידה חזקה, ואז הוא עולה בחזרה וממשיך הלאה. אפשר לקחת את הגרף הזה ולשים את זה על זה על זה, ואז אנחנו רואים שהמינימום פה, זו תקופה של 100 יום. המינימום בשני המחזורים הקודמים נמשך 70 יום. במחזור האחרון שהיה לפני שנה ו4 חודשים, המינימום היה רק 30 יום, לא 70 יום. השאלה מה גורם למינימום הזה בקרינת X? למה פתאום קרינת ה-X נעלמת? על זה אין כל כך הסכמה, אבל יש רק מודל אחד שיכול להסביר את זה. תכף אני אגיע לזה. קודם חשוב להבין את התופעה. כוכבים מתקרבים, התנגשות הרוחות נהיית יותר חזקה, לכן הרוח יותר, כמות יותר גדולה של רוח מצליחה לפנות קרינת X, ועוצמת קרינת ה-X עולה.
אבל בבת אחת זה נעצר. למה? אז לפני שאני מסביר את המודל, אני אומר שלא רק בקרינת X יש התנהגות מחזורית, גם באורכי גל אחרים, ברדיו, באינפרה אדום, באולטרה סגול, בתחום הנראה, בכולם. פה זה בתחום הנראה, אתם גם רואים מחזור, אותו מחזור של יוני 2003, עלייה, עלייה, אופס, ירידה חדה פה, ואחרי זה יש עוד כל מיני דברים באמצע, ופה במחזור האחרון, ינואר 2009, עלייה וירידה. השחור פה זה מה שהיה פה, לקחו את זה והדביקו פה. אז תתקבו אחרי הירוק, רואים עלייה וירידות, אבל תמיד כשהם במרחק מינימלי זה יורד בצורה מחזורית. רואים את זה גם בתחום, אמרתי לכם, באינפרה אדום, באינפרה אדום הקרוב, הרחוק, כל מיני אורכי גל, רואים את זה בהכל. מה שאתם רוצים, רואים דבר מחזורי. אבל אני אתרכז רק בקרינת ה-X. מה גורם לירידה שנמשכת מספר שבועות? יש רק מודל אחד מוצלח שאנחנו עובדים עליו. הרעיון הוא כזה, כשהכוכב המשני מתקרב מאוד מאוד לראשוני, פתאום כוח המשיכה של המשני מצליח למשוך מסה מהראשוני. המסה פשוט נופלת על המשני, כלומר המשני ספח את המסה וזה מפסיק את הרוח של המשני. תזכרו, מי פולט את קרינת ה-X? זה הרוח של הכוכב המשני שנעצרת וכל אנרגיית התנועה הופכת לחום, והגז החם פולט קרינת X. אבל אם אין רוח, אין מה שיפלוט את קרינת X. והרעיון לכן שהכוכב המשני סופח מסה. יש תוצאות ראשוניות של חישובים במחשב שמראים שאכן זה מתרחש. המודל הזה לא מקובל על כולם שעובדים בתחום, אני מנסה לשכנע אותם, אין להם מודל אחר. וזה חייב להתרחש התהליך הזה, זו שאלה פתוחה, לדעתי אנחנו עומדים לפצח את זה. במחזור הבא שיהיה עוד 4.5 שנים, אני חושב שאנחנו נראה את זה כבר, נדע אחרי מה לעקוב. אוקיי? אז הרעיון הוא כזה. הכוכב המשני, במרחק הכי קרוב, המשני מאוד מאוד קרוב לראשוני, הרוח שם מאוד צפופה של ראשוני, וכוח המשיכה של המשני פשוט אוסף את המסה מראשוני, המסה נופלת ומפסיקה את הרוח של המשני, ואז אין אף שיפלוט קרינתי. כשהמשני מתרחק, ספיחת המסה נחלשת, ואז הוא מצליח לפלוט מחדש את הרוח שלו. אוקיי? אז עכשיו אני מגיע לסיכום שלי, אני אסכם את הנקודות העיקריות, ואני מאוד מאוד אשמח לענות על שאלות. יש פה הרבה שאלות פתוחות עם קשר להמון המון דברים באסטרופיזיקה, כי המערכת הזאת זה כוכבים כבדים, זה מערכת של זוג כוכבים שעושה הרבה תופעות מעניינות. אבל שאלות, תמיד יש שאלות פתוחות, וצריך להגיד בהגינות שהרבה דברים אנחנו לא יודעים. וגם המודל שלי שאני מואב בו מבחינה אישית, לפעמים אני מודה שהוא לא מושלם. אוקיי? ככה. אז השאלה הראשונה, מה יצר את המבנה שהוא לא כדורי? אז הצורה שלנו, שעמית קשי ועוד אנשים שאני עובד איתם, שעושים חישובים, כמו מוחמד הקשה שעושה חישובים במחשב ואנשים אחרים, זה ככה, שהכוכב המשני ספח מסה, הוא פלט שני סילולים, דיברנו על זה הרבה, תשובה אחרת שאנשים נותנים שזה רק עניין של הראשוני, רק הוא אחראי על התהליך הזה. מה ההשלכות? אנחנו יודעים שהמון עצמים באסטרופיזיקה, אני דיברתי רק על הרפיליות פלנטריות של ענני גז סביב כוכבים קלים בסוף חייהם, אבל אנחנו רואים את זה גם בצבירי גלקסיות, בהרבה מקרים אנחנו רואים שני סילוני גז יוצרים לנו בועה כזאת. שאלה אחרת, מה גרם להתפרצות הגדולה? אנחנו חושבים שזה אי יציבות בכוכב הראשוני שהעביר מסה למשני. האנרגיה עצומה השתחררה כשהמסה נפלה על ידי המשני. מודלים אחרים מדברים רק על אי-יציבות בראשוני, אבל המשותף לנו ולהם זה שאנחנו לא יודעים מה גרם לאי-יציבות של הראשוני. לא, גם הם לא יודעים וגם אנחנו. אבל יכול להיות שזה פעילות מגנטית. מה ההשלכה? דיברתי על זה שיש קבוצה עצומה של כוכבים שמתפרצים למשך כמה ימים עד כמה שנים שלא יודעים מה הם. ואחד הרעיונות זה העברת מסה לכוכב סדרה ראשית, וזה תחום שרק עכשיו מתחילים לעבוד עליו. שאלה נוספת, מה גורם למינימום החזק בקרינת X? אנחנו חושבים שזה ספיחה על ידי המשני, וכבר דיברתי על זה כרגע. מה ההשלכות? שאנחנו מגיעים לעסוק בכוכבים מאוד מאוד כבדים, כי נראה שהתהליך של העברת מסה מכוכב אחד לאחר הוא משהו מאוד מאוד נפוץ שמתרחש הרבה, ויכול להיות לו השלכות על כל מיני דברים, בעיקר פיצוץ סופרנובה, יצירת היסודות הכבדים ביקום, שאמרתי שנוצרים רק בפיצוץ סופרנובה, אז העברת מסה הזו בין הכוכבים, יכול להיות שיש לו השלכות על הדברים האלה, לא השלכה גדולה, אבל השלכה ועוד על הרבה תהליכים אחרים. השאלה האחרונה שלא נגעתי בה, אבל היא מעניינת, אז אני מעלה אותה רק פה. אנחנו יודעים שסביב 50% מהכוכבים כמו השמש או קצת יותר כבדים יש כוכבי לכת, כמו כדור הארץ, נובה, מאדים.
האם כוכב כזה כבד יכול להיות שיש לו כוכבי לכת? התשובה שלנו היא כנראה שיכול להיות, לא ברור שלעת הקרינה יש, אבל אם יש, כוכב הלכת לא יכול להיווצר קרוב מדי, בגלל הקרינה האדירה, הוא ייווצר במרחק של פי 1,000-2,000 מהמרחק שבו כדור הארץ נוצר סביב השמש. כבר ראינו כוכב אחד שיש לו כוכב לכת במרחק גדול פי 120 מהמרחק שכדור הארץ סביב השמש. לכוכבים כבדים כאלו, כמו את הקרינה, אנחנו טוענים שיכולים להיווצר כוכבי לכת במרחק גדול של 1,000, פי 2,000, פי 3,000 מהמרחק של כדור הארץ. יותר מזה, אם אנחנו נכפול את הכל ב-100, כי הכוכבים האלו כבדים פי 100 מהשמש, אבל אני אקח כוכב לכת כמו צדק ואני אכפול אותו ב-100, אני אקבל גוף כבד פי 100 מצדק שהוא כבר כוכב קטן. כלומר, סביב הכוכבים המאוד כבדים האלו יכול להיות שיש כוכבים קלים שמאוד קשה לראות אותם, כי הם עירים חלש יחסית לעת הקרינה, אבל שהם נוצרו כמו שכוכב לכת נוצר, רק שהם אספו במסה. זה תחום חדש לגמרי שאנשים עוסקים בזה, אבל לא, עדיין לא ברצינות, כי מאוד קשה לגלות את זה. אבל אנחנו טענו במאמר שרק שלחנו לפרסום, שאנחנו חושבים שכן אפשר, אם יש כוכבים כאלו, או לא כוכבי לכת, אם יש כוכבים כאלו שנוצרו כמו כוכבי לכת, אז יכול להיות שבדור הבא של טלסקופים גדולים נוכל לגלות את זה. למשל, טלסקופ החלל בתחום הנראה, יש טלסקופ אחר בתחום האינפרה-אדום שאמור להחליף אותו בעוד כמה שנים, אז הוא יוכל לגלות כוכבים כאלו קטנים סביב כוכבים כמו אתא קרינה או כמה כוכבים אחרים מהסוג הזה. תודה רבה. הרבה פעמים שאתה עוקב לאורך תקופה סביב כוכבים, אז יש כל מיני חורים כאלו. לפעמים פשוט מי שעושה את התצפית לא נתנו לו זמן בטלסקופ. פעמים אחרות העצם הזה נמצא בכיוון של השמש, אז אתה לא יכול לעקוב אחריו. אז אם הוא בכיוון השמש ואתה עוקב מהקרקע, ככה שהאטמוספירה מפריעה וזה, אז יש תקופה די ארוכה שאתה לא יכול לצפות בעצם הזה. אז לפעמים חוזר תקופות כאלו שאתה לא יכול להסתכל עליו. ובגלל זה הרבה פעמים יש חורים כאלה, הוא נמצא באזור כזה. כן. כי מה שקורה, יש לך דיסקת, הגז נופל, אם זה הכוכב המשני, הגז נופל והוא מסתובב בדיסקה. עכשיו, מבחינת סימטריה, אם יש לך דיסקה כזאת, הצד הזה והצד הזה הוא אותו הדבר. הוא יפלוט סילון לפה, הוא גם יפלוט סילון לפה. ואנחנו רואים את זה, יש מקרים, לא בעת הקרינה, מכירים שממש רואים את הסילונים האלו. אתה רואה שני סילונים יוצאים, רואים את זה יופי, ממש כיוונים, ממש הפוכים. והם לפעמים מתנגעים ממש הפוך, סילון אחד נפלט לפה, סילון אחד למטה, שזה זז לפה, הסילון השני זז לשם, ממש הפוכים, נשארים ככה. כן. דיברת על ביטחון, שאמורים להיות שם כוכבי לכת בתקופת חשוב, אבל יש שם המון חומר. לא, לא, לא. זה כוכב כפול. כן. לא, לא דיברתי בביטחון שיש כוכבי לכת. אמרתי רק שאין מניעה שיהיו. אני חושב שכוכבי לכת... יש שם עצרות גזים ועצרות מטות שלנו שמסתובבים באזור. נכון. נכון, יהיו הפרעות, אבל... גם אם ייווצר כוכב, אז הסיפור שלו הוא לא יחיה בזה. זה נכון, אם יש הרבה כוכבים בסביבה, אם יווצר שם כוכב לכת או כוכב, הסיכוי שיהיה הפרעה והוא יעוף משם. עדיין אנחנו רואים גם באזורים שבהם יש הרבה כוכבים בצפיפות, וגם השמש נוצרה באזור צפוף, אנחנו רואים כוכבי לכת. אם ראינו סביב כוכב שהוא כבד רק פי 2 מהשמש, כוכב לכת במרחק פי 120 מהמרחק של כדור הארץ מהשמש, כוכב שהוא כבד פי 200 מהשמש, כלומר פי 100 מהכוכב הזה שראינו, יכול לשמור על כוכב מבחינת עוצמת כוח המשיכה שהוא במרחק פי 10, שהוא כבר ב-1,000 יחידות אסטרונומיות. כלומר, מבחינת כוח המשיכה, כוכב שהוא כבד פי 200 מהשמש יכול לשמור על כוכב לכת, כמו כוכב שהוא כבד פי 2 מהשמש במרחק של 100 יחידות אסטרונומיות, לכן זה אפשרי.
האם זה ודאי שיש שם? לא, בחלק מהמון כוכבים כבדים רובם אולי אין להם, אבל זה אפשרי שלחלק מהם יש. אז אתה צודק לחלוטין שאם הוא נוצר באזור של יצירת כוכבים, יש המון כוכבים, ולכוכב הזה בעצמו יש עוצמת הערה אדירה, הוא יכול לחמם את הגז ובכלל לא לאפשר לכוכב ללכת להיווצר, כי הוא פשוט מעדה את הגז. אז זה מאוד מסובך, אבל אנחנו חושבים שאפשרי בתנאים טובים. כן. לא, יש סילון אחד, יש לי דיסקה שהיא פולטת הרבה גזים מהמשטח שלה. המשטח שלה פולט לשני הכיוונים, זה הדיסקה, משטח אחד לפה, משטח אחד לפה, שני סילוני גז נוצרים. הסילון גז הזה יוצא והוא מנפח בועה סביבו, והסילון הזה מנפח בועה סביבו, אז יש לך שתי בועות. המישור זה איפה שהכוכבים מסתובבים אחד סביב השני, אבל הם יושבים ממש בפנים. פשוט הסילון דוחף את רוב המסה לפה, פה כמעט הוא לא דוחף מסה. כן, שם. בסילונים רואים דופלר, הסילונים במודל הזה היו רק בהתפרצות הגדולה. ואז לא יכולו לעשות את זה, זה גם היה מוסתר על ידי האבק. אז אני כרגע לא יכול לעשות. אבל כשאנחנו עושים דופלר בקרינת X, בחינה אופטית, אנחנו רואים שהכוכבים מתקרבים, יש שם כל מיני, נגיד ענני גז שאנחנו לא מפרידים אותם, אבל רואים פתאום שיש פתאום מהירות גדולה לעברך, נגיד באלף קילומטר לשנייה פתאום נפלט גז. אבל אנחנו חושבים שיש שם כל מיני אפקטים. באחד ההריונות, באחד המאמרים, אין לנו אפשרות שגם עכשיו נפלטים סילונים, אבל חלשים שאין להם אפקט כמעט. אבל הסילונים היו קיימים רק במשך 20 שנה בהתפרצות הגדולה, לכן היום אני כבר לא רואה אותם. בשביל האחרונה? כן. זה קצת קשה, כי לא בשלב הזה, המשני הוא מאוד מאוד קומפקטי, אז כוח המשיכה עליו חזק מאוד. לכן המשני כרגע יש לו רק רוח. עכשיו, הראשוני לא יכול לספוח מסה כרגע, כי הראשוני יש לו רוח מאוד מאוד חזקה, שהיא לא תיתן לגז ליפול. בעתיד, כשהמשני יתפתח ויתנפח קצת, אני בטוח שהמשני יעביר מסה לראשוני. אם הראשוני לא יתפוצץ לפני זה כסופרנובה. אז תהליכים מאוד מורכבים, אבל בהרבה זוגות כוכבים אחרים אנחנו רואים שכוכב אחד מעביר מסה ואחרי זה המשני מעביר לראשוני בחזרה. זה עשו לי, אבל לא בשלב הזה. אני רואה שיש לי מה לצפות, אז תודה רבה. תודה.